איזה כיף זה לעשות דברים בדממה, כי אני מצלמת ואני לא יכולה אפילו לשמוע מוזיקה או לשים סדרה ברקע. כי מה אם אני ארצה להגיד משהו? היי וזה, מה קורה? ברוכות הבאות לערוץ שלי, אני לי, למי שלא מכירה אותי, והיום בטח ניחשתן כבר מהכותרת של הסרטון הזה, אני הולכת לעשות גבות. בפעם הראשונה, בחיי. אז אני כאילו לא מעצבת את הגבות שלי בשום צורה, אני בקושי ממלאת אותן גם, הן מאוד שחורות והן לא מאוד אוהבות, כאילו זה צורה סבבה, אבל מפריעים לי שני דברים. קודם כל מפריע לי שהן הולכות כלפי מטה, כאילו גם כשאני שמה תכלס ג'ל לגבות, אז מתישהו במהלך היום, כל השערות האלה הולכות כזה ממש למטה, לא משנה כמה אני אנסה להרחיק אותן מהפרצוף שלי. וחוץ מזה יש לי צורה כזה קצת מוזרה, בא לי קצת שינוי, בא לי להיות מסוגלת למלא את הגבות. עד עכשיו, כל פעם שמילאתי את הגבות, נתקלתי באישוז שאני מיד אגיד לכם, ופשוט בא לי להיות מסוגלת למלא את הגבות, ולעשות צורה כזה קצת יותר פתוחה, קצת פחות שירד כלפי מטה. אם זו טעות, זו טעות, זה יצמח, הכל בסדר. הגבות שלי לא ייעלמו מפעם אחת שאני אעשה גבות, גם אם זה יצמחו, אבל אולי אני אטובה בזה בעצם. אז אם אני אתכן לראות מה אני הולכת לעשות לחיים שלי, אתן מוזמנות פשוט להמשיך לצפות. אני אראה לכם למה אני מתכוונת. אז כשאני מסרקת את הגבות כלפי מעלה, קודם כל יש פה כמה שערות שהייתי שמחה להיפטר מהן, וגם כמה שערות פה בסוף. אם הגבה תצא כאילו קצרה מדי, אז לא אכפת לי גם לצייר טיפה, אבל אני רוצה שהיא תיגמר פה. כאילו יש פה איזה כמה מילימטרים שאני לא כזה מעוניינת בהם, וגם זה לא ממש שערות, זה כזה שערה פה, שערה שם, אז אני אפטר מאלה. ודבר נוסף זה שכל פעם שאני באה למלא את הגבה, אז אני לא ממש יכולה למלא פה למטה, בגלל שיש פה את השערות כזה שעומדות, ואני רוצה גבה טיפה ישרה יותר. אני כאילו יודעת שהגבה שלי הולכת להיות דקה יותר, כי obviously אני הולכת למרות ממנה שערות, אבל כאילו אני לא רוצה גבות דקות בשום צורה, אבל אני כן רוצה שיהיה לי קל יותר למלא אותן, ושכל האזור הזה פה יהיה פתוח יותר. והגבות שלי גם די שונות אחת מהשנייה, כאילו אני בטוחה ששל כולם כזה שונות, אבל אני מרגישה שאצלי כאילו הן לא מאוד דומות אפילו. טוב, אז בואו פשוט נתחיל. אני חושבת שאני אתחיל מהגבה הזאת דווקא, גבה ימין שלי. אני פשוט קודם כל אנקה את כל השערות שהן כזה לא חלק מהצורה הנוכחית של הגבה. אני גם יודעת שזה הולך לחוב קצת, אני לא רגילה לעשות את זה, וכל פעם שעשיתי את זה, זה די כאב לי, אז לא יודעת איך אתן עושות את זה כל כמה זמן. זה לא היה נורא. שקר, אני רוצה להמשיך, אבל אני אעבור לגבה שמאל וקודם כל כזה אנקה אותה ואז נמשיך משם. Thank you.
להמשיך מפה. שכאילו הגבה הזאת יותר גבוהה מהשנייה. בא לי להוריד עוד. באופן מפתיע. נראה לי שאני אוריד קצת מזאת, ואז אשווה עם השנייה. הגבה הזאת, אני כבר יודעת שהיא תצא יותר טוב, כי היא מלכתחילה יותר טובה מהשנייה. כאילו אם הייתי יכולה לשכפל את זה לצד השני, אז אולי היו לי פחות אישוז. תכלס, אף פעם לא היו לי ממש אישוז עם הגבות שלי. קטע של האחרונה, אולי אני מזדקנת והכל צונח. אולי. שאני ממש אוהבת את זה. נראה יותר טוב מאשר בהתחלה. אני חושבת. בואו ננסה להשוות. בהצלחה לי. הערכה לאחיות שלי עכשיו. אומייגאד. ואימא שלי מרתה לעצמה את כל הגבות בצעירותה. איך עשית את זה? זה כל כך כואב. כל האנשים האלה שמרתו לעצמן את כל הגבות, איך עשיתן את זה? אני חושבת שאני אמלא אותן טיפה ונקיים קונסילר, שזה דברים שהבאתי איתי, אז אני אשתמש בעיפרון לגבות של קיקו. והאמת שעכשיו אני פחות מרגישה צורך למלא אותן, כי הצורה שלהן יותר טובה. אני כאילו בהלם שאני עשיתי את זה. אומייגאד, פלתי על עצמי את העיפרון. אני באקסטאזה. אוקיי. בכל אופן. כאילו בא לי טיפה לעבות אותן כלפי מעלה פשוט. הנה, כאילו כל פעם שאני ממלאת אותן, אוקיי, אני אקרב אתכן שוב. אני רק רוצה להראות לכן למה אני מתכוונת. אז קודם כל, הרבה יותר קל לי למלא עכשיו את הגבות. אני כאילו אני ממש שווה בזה, אני צריכה לעסוק מזה, אני צריכה להיות קוסמטיקאית. אני יותר מדי יפה על עצמי, כאילו אני מרגישה שעשיתי עבודה ממש טובה. אבל אתן רואות, יש את החלק פה, שאני לא רוצה כאילו להנמיך את הצד הפנימי של הגבה כלפי מטה.
אז אני מרגישה שפה יש עוד ממש כמה שערות שאני צריכה למרות כדי שיהיה לי פה קו יותר ישר. אז בואו נעשה את זה עכשיו. מתחילה לדמוע, אוקיי? וואי, בחיים לא היו לי גבות כאלה, אני כאילו בשוק. בא לי כזה לקחת קצת קונסילר ולנקות טיפה. נראה לי שזה הכי טוב שאני אצליח לעשות היום. אני צריכה כנראה להתאמן בלמלא את הגבות שלי ולנקות מסביבן, אבל הולי שיט. אולי מילאתי מקדימה קצת יותר מדי. יאללה, צד שני. אני אוהבת את הקטע הזה של לנקות עם קונסילר, אבל עשיתי את זה בעין אחת, אז בואו נעשה גם בעין השנייה. נראה לי שאולי סיימתי, אני לא בטוחה. איך יודעים? טוב, די, נראה לי שדי. נראה לי שדי להיום. כי כמה אפשר? אז אני אעשה זום אאוט ונראה. אז זאת הטרנספורמציה שלי. אם אתן תוהות. מה הביא את רוח השינוי הזה? אני לא יודעת להגיד לכן אפילו, אבל אני גם אוהבת את הפוני, ועכשיו אני גם אוהבת את הגבות, אז כנראה שזה לא נובע מדיכאון עמוק מדי, נכון? אז אני חושבת שיקח לי קצת זמן להתרגל, גם עכשיו כאילו מילאתי אותם, והן סופר כזה בולטות וחזקות. אולי בשבילכן זה לא כזה הבדל עצום, אבל כאילו בשבילי זה ממש מרגיש שכן, אני כל הזמן כזה מסתכלת במראה. אני, כאילו, תגידו לי מה אתן חושבות בתגובות. אני חושבת שלא הרסתי אותן יותר מדי. אם כבר הן, כאילו, היה לי יותר קל למלא אותן היום ממה שבדרך כלל, כאילו, אני ממלאת אותן, אז אולי הן אפילו קצת יותר אבות ובולטות. אבל, תגידו לי מה אתן חושבות בתגובות. אני עכשיו הולכת לצלם מדריך איפור מיום ללילה. אז אם מעניין אתכן, זה... היי שקע. אז אם מעניין אתכן זה יעלה בהמשך, או אולי זה כבר עלה? לא, אני כנראה אעלה קודם את הגבות, כי אחרת זה יהיה לי מוזר כזה פשוט לצלם מדריך איפור ולא להתייחס לזה שהגבות שלי שונות. אני לא יודעת, אולי אף אחד לא ישים לב, אין לדעת. עם הפוני שלי דרך אגב, כולם אמרו לי כזה, וואי, משקפיים חדשים, תתחדשי, כאילו אף אחד לא שם לב ספציפית לפוני. אני ממלמלת בשלב זה. אז אני מקווה שנהנתן מהסרטון. אם נהנתן תעשו לו לייק ואל תשכחו להירשם. ותודה רבה שצפיתן ונתראה בסרטון הבא.